ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור הירשם כמנוי. והיום אני רוצה לתת לכם 5 טיפים שיעזרו לכם לצאת ממועקה אחרי התקף חרדה מאוד חזק. לפעמים אנחנו חווים התקף כל כך חזק שזה משאיר אותנו בסטרס גם אחרי ההתקף. הבטן שלנו מקובצת, אנחנו מרגישים שבא לנו להיכנס בתוך עצמנו, אנחנו מרגישים את הלחץ, והרבה פעמים המצב הזה יותר קשה מההתקף חרדה עצמו. ואנחנו מרגישים שאנחנו לא מצליחים להירגע, כאילו אנחנו תקועים בתוך לופ כזה. וזה בדרך כלל יגיע אחרי התקף חרדה מאוד גדול, או התקף חרדה שהרגשנו כאילו יצא משליטה, או התקף חרדה שהרגשנו כלואים בתוך הסיטואציה שהוא קרה. זאת אומרת, ההתקף חרדה יהיה כל כך קשה, ואולי נרגיש גם מאוד חסרי אונים בתוך זה, שכשנצליח לצאת מהשיא של ההתקף חרדה, אנחנו עדיין נהיה בסטרס כמו בן אדם שניצל ממוות. התקפי חרדה כאלה גדולים יכולים לעשות לנו טראומה, כי זו חוויה מאוד קשה של איבוד שליטה, והרבה פעמים הפרעת החרדה מתחילה אחרי חוויה כזו, של התקף חרדה מאוד עוצמתי. אז אם חוויתם התקף חרדה כזה עוצמתי, צריך ללכת למטפל, כדי לסגור את הקצוות של ההתקף החרדה הזה. זאת אומרת, להבין למה זה קרה, מה קרה שם, מה היה הטריגר, מה אני יכול לעשות פעם הבאה, וממש לנתח את המקרה הזה לגורמים ולהבין בדיוק מה קרה שם. כי אם אתם לא תדעו מה קרה וממה זה נגרם, אז יהיה לכם פחד מכל מיני דברים שיכולים להזכיר את ההתקף חרדה הטראומטי הזה. לדוגמה, אם היה לכם התקף חרדה טראומטי כשהייתם בסופר, אז כל פעם שתהיו בסופר אתם תזכרו בהתקף החרדה. ואז יעלה בכם הפחד שאולי התקף החרדה הזה יקרה שוב. ואז אתם תחשבו על ההתקף חרדה ההוא, ובתוספת הפחד, מלקבל התקף חרדה כזה, אתם תקבלו התקף חרדה. ואז זה יכול להתקבע, שכל פעם שתלכו לסופר יהיה לכם התקף חרדה. אז אם יצא לכם לחוות התקף חרדה כזה בעבר, כדאי שתלכו למטפל כדי לפרק את ההתקף הזה, וכדאי שזה יהיה כמה שיותר מהר לפני שזה הופך להפרעת חרדה שמונעת מכם דברים, ולפעמים גם מובילה לאגורפוביה. ועכשיו אני רוצה לתת לכם כמה טיפים פרקטיים, לאיך אתם יכולים לעזור לעצמכם לצאת מהסטרס הזה אחרי התקף חרדה כזה גדול. אז טיפ ראשון שאפשר לעשות, זה לבכות את הכל החוצה. ממש לבכות בדרמטיות את הכל. אפשר לבכות לתוך כרית, אפשר לשים שירים עצובים ברקע, וממש לבכות ואפילו לייבב ולצעוק את כל הכאב החוצה. זה מאוד ישחרר אתכם ויקל עליכם. טיפ שני שאפשר לעשות, זה לצאת לריצה או לעשות פעילות אירובית. זה יעזור לכם לשחרר את כל האדרנלין מהשרירים, מה שייתן לכם הקלה פיזית, מהתחושה של הקיבוץ, וגם זה משחרר חומר במוח שגורם לכם להרגיש יותר טוב. אז השילוב הזה של שניהם יגרום לכם להשתחרר מהלחץ. טיפ שלישי, פשוט ללכת לישון. ברוב המקרים אנחנו נקום בלי החרדה והרבה יותר רגועים, כי אנחנו ניתן לגוף שלנו ולמוח שלנו לנוח. ולפעמים זה כל מה שאנחנו צריכים כדי להירגע. טיפ רביעי, לקרר את הגוף שלכם. אתם יכולים להחזיק משהו קפוא ולהצמיד את זה לפנים, כמובן שבעדינות ובזהירות, כדי לא לגרום כוויות קור. פשוט תעטפו את זה עם נייר או מגבת, ואתם יכולים גם לעשות מקלחת או אפילו אמבטיה קרה. והשוק הזה של הקור הוא מוריד את הסטרס. וטיפ חמישי ואחרון שאפשר לעשות, זה לקחת כדור הרגעה. יש גם כדורי הרגעה טבעיים וגם טיפות, וזה טיפול נקודתי שמיועד להקל במצב של לחץ. אז זה לא כדורים שלוקחים באופן קבוע או שגורמים להתמכרויות. זה כדור הרגעה שמשחרר את השרירים ומשחרר את הלחץ ועוזר לנו להירגע. אז אם חוויתם התקף חרדה כזה שמשאיר אתכם בסטרס גם אחריו, או גם אם אתם חווים מתח או סטרס מאוד גבוה ואתם רוצים להירגע, קחו את אחד הטיפים האלה ותעשו אותו. אתם לא תרגישו הקלה תוך שנייה. תנו לזה כמה דקות. אבל אז אתם תרגישו שהלחץ משתחרר ויורד לאט לאט, ואתם מצליחים לחזור לעצמכם. ואם אתם מרגישים שהטיפ הזה לא עוזר לכם, או שהוא לא עושה לכם טוב, אז תנסו טיפ אחר מתוך 5 הטיפים שנתתי לכם.
בגלל זה נתתי לכם 5, כדי שכל אחד ימצא את מה שהכי נוח לו. לא כדי שתעשו את כולם, אלא שכל אחד ימצא את הטיפ שעושה לו טוב, ועוזר לו להתמודד עם הלחץ. ועוד דבר חשוב מאוד שאתם חייבים לעשות אחרי התקף חרדה כזה טראומטי, אתם חייבים לחזור למקום שזה קרה, או לשחזר את הסיטואציה מיד. והסיבה היא כדי למנוע טראומה. כי אם אנחנו נמנעים מלעשות את זה ישר אחרי, אז בהמשך יהיה לנו הרבה יותר קשה לעשות את זה. אם חוויתם לדוגמה התקף חרדה בסופר, אז ישר יום אחרי תחזרו לסופר, כדי שלא יהיה לכם פחד מהסופר. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותגיבו. איזה טיפ אתם מתכוונים לנסות? האם יש לכם טיפ משלכם שעוזר לכם להתמודד עם לחץ מאוד גבוה? ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. תחצו עכשיו להירשם כמנוי. וניפגש בסרטון הבא. ביי!